What is your name? Pupa? Papu. Papu, Papu. בוקר טוב, ניו דלי. היום מתחיל המסע. שעה בערך 6 בבוקר. אני בג'טלג קטן, לא ישנתי מ2 בלילה. יוצא לשתות שי. נראה מה אני אפגוש. בשבת אני נוסע לרישיקש, אז נהנה קצת היום מדלי. די. אין כמו שי בבוקר. עד אליך באתי. Yes. Thank you. וואו. טוב, זה חם, אבל זה מריח מעולה. Every day drink chai? Yes, every day. Yes? Where are you from visiting? I'm from Israel. Israel. Okay. Yes. I have one of my photo friend from Israel. Ah, yeah? Amy. חבר'ה, שותים צ'אי בבוקר. צ'ירס. איזה צ'אי. גוד. דלי בדרך כלל סואנת וגועשת, וכל כך כיף להסתובב בשעות האלה. יש כבר תנועה בכביש, כן? אבל שקט, שקט. אתמול בערב הסתובבתי וכל שנייה ההודים עטים עליך וקופצים עליך. אתמול הסתובבתי עם 2 חמודים ממש, ואחד מהם היה איזה סטודנט כזה שמשפשף את האנגלית שלו עם תיירים. בדלי יש הרבה רמאויות וקופצים עליך ומושכים אותך ותבוא לפה ותבוא תראה ותבוא תקנה. Thank you, man. Thank you. אבל כן, האינטראקציה עם אנשים ועם המקומיים, אני לא ממליץ לפספס את זה. One kachori? Kachori? Kachori, kachori, one. 40 rupees. 40 rupees. 40 rupees. Thank you. Thank you. You have a spoon? Spoon, here. Ah, thank you. YouTube पे वो बंदा लाइव नहीं करते थे फोन के ऊपर फोन क्लिक करा तो पेड पर वाला 3 महीने का दे देता है हॉटस्टार वगैरह एयरटेल एचबी पे सब अवेलेबल है मेरा भी यही יש פה מנקי טמפל, ובחיים שלי לא ראיתי כל כך הרבה כמויות של קופים. שעות בוקר, אז כזה אין הרבה אנשים, והם התקבצו שם מלא קופים. זה הרחבה של המונקי טמפל, והנומן טמפל. אז יש פה טמפל של גנש, ויש פה טמפל של הנומן. יש קופים בכל מקום.
One, please. איזה חום, כיסית אותי גם? Yes, very good. Nice. Good? Very good. I want to see. Yeah. אני יודע, זה נראה קצת מגוחך. אני נכנס עכשיו לסיק טמפלס, חייבים להיכנס עם כיסוי ראש. זה מה שיצא. בואו ניכנס לראות את הדבר היפה הזה. אמורים להאכיל פה 50,000 איש ביום. זה פשוט מטורף. לא משנה מאיזה צבע, מין, דת אתה נכנס ואוכל. אני אראה לכם פה. מקווה שמותר לצלם בפנים, אבל זה נראה מדהים. טוב, זה היה אחלה טיול בוקר. אני נראה לי הולך לחדר, הולך להתארגן, ומשם נעשה סיור קצת במקומות מעניינים בדלי. הולך להיות ביום מטורף. לודי גרדן, תראו איזה יופי. מדהים. מקום מושלם לטיול במהלך היום, הכל מוצל, יש אווירה טובה, שקט. חלק מהאנשים באים לרוץ, לעשות ג'וגינג, לא עמוס. הבחור הזה שופר לנו פה בשופר. טוב, זה פעם שלישית בדלי. קצת קשה למצוא את המקומות שאתה רוצה לטייל בהם, כי כבר הייתי הרבה. נראה לי שניסע קצת לאולד דלי. נראה מה יש לנהג ריקשה להציע. קבעתי עם מישהו פה, קוראים לו פאלי. אחלה בחור. Namaste. Thank you. Namaste, sir. Thank you, thank you. Hey Pali, how are you? How are you? Everything good? Yeah, morning time I didn't like WhatsApp use because my internet is finished. It's That's why okay. I cannot see your message. It's okay, it's okay. What you suggest? Where should I go? You are the boss. Maybe Old Delhi? Old Delhi well. But Old Delhi is like not Chandi Chowk. not good for this time because when you go to evening time.
Because today is a Friday, there's too much like crowd there. Ah, yes. Yeah, because yes, and Friday also too much Muslim people also Ah, okay. because of prayer. So what you suggest? You go. You've been to India Gate also. Which? India Gate. I've been there. Humayun Tomb. This is no. Yeah, Humayun Tomb. I show you. What is your name? Ravi. Rabbi? Nice to meet you. Rabbi? Yes, Ravi Kumar. Rabbi Kumar. Nice to meet you, bro. What is this one? Buddhist temple. Buddhist temple. Can I see this one also? Yeah. Okay. Buddhist temple. פה ממש על הרחוב. לקח אותי למקדש של לקשמי ליד, אבל זה גם נראה מעניין. ניכנס, נציץ, נראה מה הולך. Hello. Can I get in? You can come without shoes. Without shoes. What's my line בכניסה? נראה שהעיצוב של המקדש הוא הודי לגמרי, עם הסימנים האלה, וגם בנראות שלו. כנראה הוא הוסב להיות בודהיסטי. פה הבודות מאופסנים בארון. זה בכלל קטע איך שאנחנו תופסים את העניין הזה של פסלים, ובאמת לראות באלים את הפסלים, זה נושא שאפשר לדבר עליו מלא, אבל מה שהם רואים זה את כל החוכמה מאחורי הפסל. לא ממש את הפסל עצמו כמו שאת החוכמה שמאחורי הפסל. הבודה הוא לא אל, הוא מורה, ולכן הם מנציחים אותו. בכלל העניין הזה של פסלים הגיע בכלל מיוון, הרבה אחרי שהתחיל הבודהיזם. וטוב, בטח עוד נדבר על זה. בודה פשוט היה בהינדואיזם לפני, כן? הוא היה הודי, והוא זיקק איזה מין תורה כזאת שמתעסקת בנפש האדם, ובעצם יצר איזה מין זרם שהוא פחות עושה סיגופים, הוא פחות מתענה, פחות צומות, פחות יוגה, פחות לסבל של הגוף, אלא להתמודד עם סבל בצורה מנטלית, בצורה של פרקטיקה של מדיטציה, וזה בעצם האימון היחיד שהבודה מציע. מדיטציה, מדיטציה, מדיטציה. יש המון סביב זה, אבל זה בגדול מה שהוא מציע. נכנסתי למקדש הלקשמי טמפל, אסור להכניס פלאפונים, אז אני אפקיד את זה פה ונדבר אחרי.
חמוד אתה, אבל נדבקת קצת. איך שיצא המצלמה הוא שתק, איזה כיף. אין יותר כיף מזה. מזל שיש מצלמה. חמודים. חמודים. ההודים זה משהו, זה שילוב של תמימות עם ילדותיות, עם סקרנות. חופרים, לאן אתה הולך, איפה אתה גר, מתי, כמה. חנות סגורה. ייקח אותי לשני. אתה יורד מהמלון, הוא שואל אותך לאן אתה רוצה ללכת? מה אכפת לך? אבל טוב, נו, אני רוצה ללכת לקנות מים. טוב, בוא אני אקח אותך. הנה, עכשיו הוא צועק. קם. זה המוכר. נו, מה עכשיו? Good boss, the bike. Good boss. Very good. Get tea? Get tea? Chai. Where's tea? And רגע. נשמור אותך דקה. ומרחיקים את האם שמנסה לבקש. הרחוב ההודי מתנהל בצורה סיסטמטית. יש פה סדר של רחוב. יפה. יאללה, רק רציתי לקנות מים, יש פה ארגון חדש של הרחוב. רואים? כולם פה, כולם דרוכים, הוא פתח במיוחד, ההוא הלך להביא משהו שמה, כל זה בשביל מים. סליחה, החנות. זה הבוס, מנהל את העניינים. הוא אומר לי מה לעשות, אומר להם מה לעשות, הוא מנהל פה את הרחוב. לפני שהוא נכנס הוא נשק פה את הרצפה, מתפלל. זה ביזנס טוב היום. הכל קשור באמונה, הם פה מאוד מאוד בקטע. כל דבר לפני שמתחילים, מדבר עם עצמו, מדבר עם האל, שיהיה לו יום טוב, הוא מבין שזה לא בשליטתו. איך הוא חוצה את זה עכשיו, את הטראפיק פה. וואו, לא נורמלי. למה נקרא עוד? הוא בכל הכוח. אתמול היה יום הולדת לגנדי, וכל השבוע יש פסטיבל. כולם ברחובות, עושים קניות. מטורף. אין רגע פה, אין רגע, הכל רץ מהר בדלי. זה מה שיפה בה. בואו לדלי. איזה כיף. זה חלק מהעניין לדעתי, להיות בעיר. זה גועש, זה כמו שגרה. כשאנחנו יוצאים מהשגרה אז יש שקט, אז אתה עולה לצפון כדי לחפש קצת שקט. אבל כשאתה בעיר, כשאתה סביב כל ההמולה, משהו כמו בשגרה, כמו ברוטינה של עבודה ובית וחיים ובלגן, זה בדיוק אותו דבר, זה מטורף. ההשוואה הזאת בין מקומות לבין תחושה, מטורף, ממש ככה.